כמובן מאוד מאוד נרגש. קהל יקר, חובבי ואוהבי צ'רניחובסקי, מר דן אלמגור. כן. טוב, בסדר. חזי עמיאור, גברת שני אבנשטיין. זאת הפעם הראשונה, שאני מדבר, מדבר בציבור על פרויקט שלקחתי על עצמי. זו הפעם הראשונה שאני מדבר בציבור על פרויקט שלקחתי על עצמי לפני כמעט 4 שנים ואינני רחוק עתה מסיומו. כתיבת ביוגרפיה, אגב ביוגרפיה ולא מונוגרפיה, יש לי קצת ויכוח עם, זה לא מילה נרדפת. ביוגרפיה מקיפה של אחד מאבותיה הגדולים של ספרותנו וממילא גם אחד ממעצביה הגדולים. עכשיו בסדר? וממילא גם אחד ממעצביה הגדולים של התרבות העברית החדשה. בפתח דבריי כאן אנסה לענות על כמה שאלות העולות באופן טבעי סביב ההחלטה לפתוח במסע לכתיבת סיפור חיים כזה. השאלות הן למה אני, למה ביוגרפיה ולמה צ'רניחובסקי. אני אמנם בעברית של בן יהודה אני לא האישו של ההרצאה הזאת, אבל בכל זאת נראה לי שעליי לומר משהו על המניעים שהביאו אותי לקחת על עצמי את הפרויקט הלא קל והמורכב של כתיבת ביוגרפיה של צ'רניחובסקי. כידוע, עולם הספר העברי לא היה מפונק עד לשנים האחרונות בסוגה, בז'אנר, בסוגה הנפוצה כל כך בתרבויות האירופיות וגם האמריקאית, ביוגרפיות של אישים בולטים בתחומי המדינאות, המדע, התרבות. לפני יותר מ-30 שנה התרחש אירוע בעל משמעות, אניטה שפירה פרסמה ביוגרפיה של ברל כצנלסון, ורבים התרשמו אז מן היכולת לגולל סיפור חיים מרתק של אדם שהשפיע רבות על חיי היישוב היהודי בארץ ישראל, על אף שלא היה בעל תפקיד מדיני מוגדר. מאז העסיקה אותי האפשרות לכתוב בסוגה הזאת, ואפילו חזרתי לצורך זה ללימודים אקדמיים. מתוך חיפוש אחר מקורות לכתיבת ביוגרפיה של משורר חשוב אחר, הגעתי לתחום סמוך, עיסוק באוטוביוגרפיות של צעירים יהודים בפולין, כשסיימתי את המחקר הזה חשבתי שצבירת הידע ההיסטורי והתיאורטי בשנות הלימודים ארוכות הכשירה אותי די הצורך למלאכה שהועדתי לעצמי מלכתחילה, כתיבת ביוגרפיות של סופרים מרכזיים ואהובים עליי בספרות העברית. ועדיין עומדת הקושייה, מה העבודה הזאת לך הדורשת איסוף מאומץ, מסעות לארצות חוץ, לימודי שפות חדשות, ברורים אינסופיים של פרטים ועיצוב של עקרונות. כמו שכתבתי במקום אחר במבוא לתרגום שלי לרבלה, התשובה הראשונית ודאי נעוצה באיזה משעול ילדות או נעורים. בין הספרים שקראתי בנעוריי היו ביוגרפיות של אישים היסטוריים שכתב סטפן צוויג, סופר שכבר היום די נשכח. התרשמתי אז מן האפשרות לכתוב סיפור חיים של אישיות הדומה בערכו בעניין שהוא מעורר לרומן, על אף שאינו בדיוני. קסם לי הסיכוי לכתוב מה שאני מכנה רומן המבוסס על עובדות מוכנות, שבו אין צורך להמציא את העובדות הבסיסיות, אך יש הכרח ביד מיומנת, אולי ביד אומן, כדי לטוות את העובדות לשלמות של רומן. עכשיו אני אשלב באופן ככה בקצת אימפרוביזציה, קצת לכבודן של נכדותיו, של בן ציון קאט שהוזכר כאן, ואני אגיד משהו שלא התכוונתי כי רציתי ככה לדהור ולצמצם את הנאום או את ההרצאה. היו באמת שתי מעין ביוגרפיות, הייתי קורא לזה, שנכתבו, שתיהן על ידי ידידים של צ'רניחובסקי, אחת על ידי יוסף קלאוזנר, שהיה באמת ידיד נעורים שלו, היה אחר כך פרופסור פה לספרות עברית, והשנייה באמת מעין פרקים ביוגרפיים שכתב בן ציון קאץ, שהיה עיתונאי חרוץ ופעלתן, ואולי אפילו יותר חשוב מזה, היה באמת ידיד נפש של צ'רניחובסקי, כלומר, הוא היה ידיד מצידו, אני לא יודע אם צ'רניחובסקי חשב אותו לידיד, אבל הוא היה ידיד מצידו של צ'רניחובסקי, והמון טיפל בו, המון דאג לו, ממש כמו אב, והוא כתב סדרה. הבעיה, אתם יודעים, חז"ל אמרו לנו, אל תתכבד בקלון חברך, אז אני לא רוצה יותר מדי לפרט, אבל בואו נגיד שבתקופה ההיא לא הבינו בעצם מה זה כתיבת ביוגרפיה. גם לא קלאוזנר, עם כל הכבוד לפרופסורה שלו,
דוגמה קטנה, באמת לא אכנס לזה, להחלטה אסטרטגית מאוד מוזרה של קלאוזנר. לקלאוזנר היה חומר ארכיוני בחדר שלו, בתא שלו, שהוא לא ניצל אותו. מכתבי צ'רניחובסקי לקלאוזנר, כן? מקור משמעותי, מאוד חשוב, כן? הוא לא השתמש בו, הוא לא השתמש בסיפורים של צ'רניחובסקי שהם מקור חשוב. מתוך כל מיני חשבונות ושיקולים שלא כאן, אז זה אולי, אבל בכל אופן, אולי אפשר בכל זאת גם קצת לכבד את השניים שקדמו לי וכתבו דברים שהם לא מספקים ובהחלט דורשים ביוגרפיה חדשה. ועכשיו לשאלה המעניינת יותר יש להניח, למה צ'רניחובסקי? בעיניי צ'רניחובסקי מצטייר באופן מפתיע כדומה לי ולבני דורי, יותר מאשר לסבא שלי שהוזכר פה, וגם כמובן הסבא השני שלי, אבא של אבא, ובני דורם, וגם יותר מאשר לאבא שלי, כן? על אף שהוא במחד גילו בערך בין הגיל של סבאי. החילוניות שלו דומה לחילוניות של מי שרואים בה את המובן מאליו, יותר מאשר לחילוניות של בן ישיבה שפשט את התפילין שלו. לצד זה, וזה מאוד מעניין, לצד גאוות החילוניות ותחושת הכוח שבה, יש אצלו גם מעין תוגת ישראליות או תוגת חילוניות. למשל, מתבטאת למשל, נגיד, בתחושה שלו שחגים חסרים לו, חגים יהודיים. הסיפור הראשון שהוא כתב נקרא בערב יום הכיפורים, ומתאר ממש את המצב הזה של רופא, רופא סטאג'ר בהיידלברג, שאין לו עם מי לציין את יום כיפורים. למרות שאגב הוא לא היה צם ביום כיפורים, אני מבטיח לכם. אבל זה היה חשוב לו. היה חשוב לו להיות בחג הזה, עד שהוא מוצא איזה יהודי זקן שאיתו הוא מדבר ואומר משהו על יום הכיפורים. אז זה מעניין, מאוד מעניין איך שצ'רניחובסקי הקדים את זמנו מכל מיני בחינות. ההתחברות שלי אליו קשורה גם במעין נס שערה לצ'רניחובסקי. על אף שניתן היה לתייג אותו כמקורב בדעותיו הפוליטיות, למה שנקרא אז רוויזיוניזם או ימין לאומי, הוא היה אהוב על כל המגזרים והפלגים בחייו, כן? מן השמאל הקומוניסטי הלא ציוני עבור דרך המפלגות הסוציאליסטיות השונות ועד לימין הרוויזיוניסטי ולדתיים. אפילו מבתי ספר מהסוג שמנהלת היום ש"ס, שהשם צ'רניחובסקי ודאי היום לא עולה בהם על דל השפתיים, הוא היה מקבל מכתבי חיבה, התעניינות בשלומו ותהיות על משמעות שירתו. ההסבר לאחדות הזאת ביישוב ובמדינה, בראשיתה, שנטו כל כך להחרים דווקא את מי שזוהה כמתנגד אידיאולוגי, נעוץ, הייתי אומר, בהסבר ידוע. צ'רניחובסקי עורר אהבה רבה, ומאחר שכידוע האהבה היא עיוורת, פחות או יותר, אז כל פלג, דעה ומגמה מצאו בו את מה שליבם ייחל וחיפש. הדתיים התלהבו מהלאומיות שלו והתעלמו מהחילוניות ומהדהודי הפגניות שלו, או שפרשו אותם באופן שהתיישב עם השקפת עולמם. השמאל הסוציאליסטי היה מאוהב בכפריות שלו, בריח השדה העולה מן האידיליות שלו ומכליל הסונטות המופלא שלו לשמש, אני מצטט שורה, וכאחת שיבולי פז בכמה כבדת בר שעלתה ברוב נוי ותשגשג בכל מעודה, כשיבולת אחת זו צופנת בחיקה סודה, ארובת חיי עד ופליטת מה מכבר, כך הוא מתאר את עצמו, כן? בדימוי של שיבולת כזאת. השמאל הרדיקלי יותר והקומוניסטי היה מאוהב בהומניזם, באוניברסליזם שלו, כגון זה המגולם בהכרזתו בעמא דדהווה, בפואמה הגדולה המאוחרת שלו. אני מצטט, אומות העולם אינן אלא בחינת מקהלה, אחת גדולה ונאה, עשירה בנגינות וכלים מכלים שונים להיות שיר אחד נעדר, נעדר באלף. וכך קרה שאהבה לצ'רניחובסקי שרתה גם על הקיבוצים, ובתוכם הקיבוץ שאני התחנכתי, גדלתי בו בשנות ה-50 וה-60. שירתו נלמדה אצלנו בשלבי השלימוד השונים, והייתה חלק מן הפולחן שעוצב בקיבוץ, למשל היא הייתה פריט בסדר הפסח. אבא שלי, בעצמו משורר ומבקר, שכתב כמה מאמרים על צ'רניחובסקי, היה, עד כמה שאני זוכר, זה שהפנה לראשונה את תשומת ליבי לפשטות היפהפייה הנועזת של הבית האחרון בשיר המוכר לכולנו, לא לצעיר מעל קברי, פרחים ילקטו לזר, כן, ועל כן, כשהרהרתי מי יהיה הסופר או המשורר הראשון שיכתוב עליו ביוגרפיה, הבחירה הטבעית הייתה צ'רניחובסקי. אבל, לשם כתיבת ביוגרפיה טובה, יש צורך גם במקורות טובים ובגיבוש אסטרטגיות להתמודדות עם שאלות שמציבה ביוגרפיה על סופר וכאלו שמציבה פרשת חייו של הסופר המיוחד שאנחנו עוסקים בו כאן. מבחינת המקורות, התמזל מזלי,
ובזה באמת מצבי יותר טוב מהביוגרפים הקודמים, ועל אף רתיעות רבות של בני המשפחה, ובמיוחד של חתנו של טשרניחובסקי, אברהם וילנסקי, שהיה או חשב את עצמו לשומר החותם ועורך כתביו, כמעט כל החומר הארכיוני הקשור בטשרניחובסקי ובתוכו מה שהוא עצמו שמר בשנות עדודיו בין ארצות שונות ומתריסר שנותיו האחרונות בארץ ישראל הגיע בסופו של דבר למכון גנזים. אני אומר כמעט כל, משום שבחייו של טשרניחובסקי היו לפחות שתי נקודות רגישות מבחינתם של בני המשפחה. נישואיו או חייו המשותפים עם אישה לא יהודייה, אם ביתו היחידה, והדבר השני, חיזוריו הבלתי נלאים, אפשר להגיד, אחר בנות המין היפה. לפי מניינו, שהוא השאיר באיזה דף שהוא השאיר אחרי מה השאיר, היו בחייו 25 כאלה, שאיתן הוא קיים סוג כזה או אחר של יחסים. האם החומר הקשור בו הגיע בשלמותו לארכיון? האם הוא עצמו השמיד אולי חלק מהחומר, בין מתוך כעס על השולח או השולחת, ובין מתוך רצון להעלים את ההתכתבות? זאת, אני מניח שאולי לא נדע לעולם. עוד מוסד שאסף חומר מסוגים שונים שקשור בטשרניחובסקי, וגם זה דבר יחסית חדש, זה מכון קיפ באוניברסיטת תל אביב. מלבד הכנת ביבליוגרפיה של יצירותיו של מאמרים שנכתבו עליו, הגיעו אל המכון שני צרורות של מכתבים שכתב טשרניחובסקי לנשים שהיו אהובותיו, והוא אף כתב עליהן, או בהקשר אהבתו להן, כמה משיריו היפים, אולי אני אספיק לי אפילו לקרוא אחד בסוף. מכתבים אלה מהווים מקור ביוגרפי חשוב למדי לשנותיו האחרונות בברלין ולארבע חמש שנותיו הראשונות בארץ ישראל. משום שמלבד מילות אהבה יפהפיות, הוא דיווח בהם על פעולותיו הספרותיות, על מגעיו החברתיים, על שנאותיו וכעסיו. מקור חשוב נוסף שהגיע לארכיונים הוא יומני זיכרונות של טשרניחובסקי עצמו, על 30 השנים הראשונות של חייו. חלק מהחומר הזה הוא הספיק בעצמו לאבד, הוא כתב את זה ברוסית, במין טיוטה, חלק מזה הוא איבד לעברית ביצירה שאולי אתם מכירים אותה, שנתפרסמה כבר בראשית שנות ה-90, מעין אוטוביוגרפיה. שם יש החומר בעצם עד המעבר שלו לאודסה בגיל 15. ושאר הדפים שכתובים ברוסית, בלשון תקצירית, שימשו לי לשחזור של נעוריו ואלומיו באודסה ובהיידלברג. בניית הביוגרף של טשרניחובסקי נשענת גם על סיפורים רבים שלו, שכישלונו היחסי בהם כיוצר חסר דמיון, שמור דווקא לטובת הביוגרף, שרשאי לנצל אותם לצרכיו במידה רבה של ביטחון, שמדובר בחומרי ריאליה, המשקפים באופן פשוט ואפילו פשטני את חיי יוצרם. ובכל זאת, על אף המסד העשיר למדי, נראתה לי כתיבת הביוגרפיה של טשרניחובסקי מאתגרת במיוחד. לפחות ככה בהתחלה קצת חשתי אימה מסוימת, במיוחד כשהשוויתי את המצב למצבם של הסופרים הגדולים בני תקופתו. ביאליק, ברנר וברדיצ'בסקי. עליהם יש זיכרונות מפורטים, כמו שאתם יודעים, יש זיכרונות על ברנר בספרים, יש ספרים שלמים של זיכרונות על ביאליק, יש לקט זיכרונות על ברדיצ'בסקי שיצא לא מזמן, המכתבים שלהם כונסו, את טשרניחובסקי לעומת זאת, למרות שהוא נפטר, כתבו בעיתונים שצריך לכנס את מכתביו, שום דבר לא יצא מזה. יש על טשרניחובסקי לא מעט זיכרונות שפזורים בעיתונות, אבל לא אחת הם קטועים מאוד. ויש תחושה לעתים שהזוכרים התאמצו להשלים אותם ולהוסיף עליהם מדמיונם, משום שחסר היה להם חומר ממשי. אולם ככל שהעמקתי לעסוק בעניין הזה, התברר לי שאולי אני יכול ללמוד גם מהחסר הזה על אפיון של טשרניחובסקי. בדומה לביאליק, הייתה גם לטשרניחובסקי נכונות, ככה מדווחים עליו כותבי הזיכרונות, הייתה לו נכונות להמטיר נאום שלם בתשובה לשאלה תמימה. אבל התוכן של דבריו בשיחה היה פרטני וקונקרטי מאוד, כמו שירתו. הוא דיבר על סוגי משקלים בשירה, על שמות צמחים וכוכבים, פרי ידענותו העצומה. שיחה כזאת קשה יותר לזכור מאשר את שיחו של ביאליק, שעסק בנושאים כלליים יותר, בהגדרות של בעיות אנושיות ספרותיות, בהערות שונות על אישים מוכרים. לביאליק היה גם מעמד של רבי. אל ביאליק היו עולים לרגל לשאול בעצתו וליהנות משיחתו. הוא הקרין חמימות ורצון לקשר. טשרניחובסקי עורר אמנם אהבה. ספק אם יש סופר בספרות העברית שאלה שהכירו אותו, תיארו אותו בהתרפקות כמעט אירוטית. גופו החסון, טלטליו ושפמו השופעים, סימלו בעיני רועיו את היהודי החדש, והם ייחסו לו תכונות פיזיות שלא היו לו כגון קומה גבוהה. בדקתי את זה בתעודת זהות שלו, הוא לא היה גבוה בכלל. אבל הוא עצמו
יקריא, אגב, אותו דבר היה גם עם הרצל. הרצל, תמיד תקראו תיאורים שהרצל היה גבוה, הוא בכלל לא היה גבוה. כן, אבל זה מעניין. אבל הוא עצמו יקרין ענייניות וריחוק, על אף אהבת האדם וטוב הלב שלו. מרדכי עובדיהו, למשל, שכתב ספר שלם של זיכרונות על ביאליק, מספר איך הוא היה כנראה שכן של, של צ'רניחובסקי, הוא היה מציץ אליו ברחוב, מאוד מאוד רוצה ליצור איתו קשר, אבל תמיד נרתע. משום שהרגיש אולי שצ'רניחובסקי לא מעוניין בזה. ותיאורים דומים גם יש של מעריצים נוספים שתיארו אותו באודסה בצורה דומה. מפעם לפעם הוא היה מגיח לקונגרסים הציוניים, לוועידות שעסקו בענייני תרבות ולמועדונים ציוניים, אבל לא היו לו שום אינטרסים עסקניים, והוא לא אהב מה שהוא קרא להתקהל. לעתים היו מזמינים אותו להרצות, אבל הוא היה מרצה עלוב למדי. כדי לפצות את מעריציו הכמהים לשמוע דברים מפיו, הוא היה משאיר לאחרים את הכבוד לדבר על שירתו, ובעצמו היה מקריין כמה משיריו. אך הוא היה אמיתי מדי, ככה ניתחו אותו, הוא היה אמיתי מכדי להיות שחקן טוב, ולכן גם לא היה קריין טוב. הנה תיאור של הופעתו, פרי עתו של ניסן טורוב, פרופסור ניסן טורוב, שאחר כך היה פרופסור לחינוך, ידוע פסיכולוג, שהכיר אותו בתקופת לימודים משותפת בלוזן שבשוויץ ב-1904. הוא אומר ככה, נפגשתי פנים אל פנים מהמשורר בלוזנה שבשוויץ, כשבא שמה מהיידלברג לגמור את לימודיו בחוכמת הרפואה. קובץ שיריו הראשון עם המבוא הידוע של שושבינו הספרותי ראובן בריינין, חזיונות ומנגינות, 1899, כן, הופיע זה מכבר, ושמו היה נישא בהערצה על שפתי בני הדור. אף בנות הדור הצעירות קראו ברך לפניו, אם כי רובן ידעו את ערך שירתו רק על פי השמועה בלבד, פשוט משום שבנות פשוט למדו פחות עברית אז. נזכר אנוכי בנשף, שנערך לכבודו במעמד קהל רב. הוא אמר מה שאמר, בקצת גמגום בישני, אף דקלם במבטאו הרוסי הטהור אחדים משיריו. עוד מצלצלות באוזני המילים המוזרות, חרבי, אי חרבי, אי חרב נוקמת, כן, שיר ידוע שלו, אך מי שם אז לב לאשר דיבר ולאשר דקלם? העיקר היה שלפני הנאספים עמד אחד, גיבור צעיר ונערץ, בחור כארזים, הדור בטלטלי זהבו, ומואר באור יקרות של אהבת חיים, ושל כוח חיים בלתי מצוי. אתם רואים, זה נכתב 40 שנה אחרי האירוע. תראו איזה עוצמה צ'רניחובסקי קרין, שאדם כמו טורוב היה מסוגל לכתוב עליו בצורה כזאת, כן? אגיד כמה דברים על הניגודים בין דימוי הרווח שלו, כי זה בעצם אולי אחד התפקידים של ביוגרף, בעצם לבדוק את ההבדל בין הדימוי לבין המציאות. אני אגיד לאו דווקא את הדברים העיקריים, בכל אופן, אחד הגילויים הראשונים שנחשף בפניי, תוך קריאת החומר הקשור בצ'רניחובסקי, היה בדידותו העמוקה. אבחון שנמצא לכאורה בסתירה לחביבותו, למאור הפנים שלו אל מי שביקשו את קרבתו, ולהיעדר הגמור של גינוני חשיבות עצמית שאפיין אותו. הרגשתי זאת ביתר סט כשקראתי את מכתביו לג'ני, או שיינה, בשמה היהודי, אהובתו האמריקנית עם מוצא רוסי. צ'רניחובסקי הכיר אותה, היא הייתה סוכנת נדל"ן, פעילה ציונית בקליבלנד, שהוא הגיע לשם במסגרת מסע הרצאות וקריאת שירים, בארצות הברית, במסגרת מסע למען בתי הספר של תרבות וליטה והוצאת שטיבל, שהוא עבד בה אז. הסיפור עם ג'ני אני כמובן לא אריך בו, בכל אופן סיפור מעניין, הוא בילו איזשהו זמן בניו יורק, הוא היה צריך להיפרד ממנה, ואז ברגע שהוא עלה על האונייה, הוא התחיל להמטיר עליה מכתבים של אהבה וגעגועים. עכשיו, מה שמעניין, מה שעניין אותי במכתבים האלה, זה האיש הזה כתב לה בעצם מברלין, רוב המכתבים מברלין. עכשיו, ברלין בתקופה הזאת, אני חושב שכמעט כולכם יודעים, ברלין בשנות ה-20 וה-30 זה מכרה הזהב של התרבות האירופית, תרבות העולמית בכלל. זאת אומרת, לחיות אז בברלין זה היה נגיד כמו לחיות היום בניו יורק בערך. זאת אומרת, באמת יכולת לפגוש שם כל אחד, כן, את המוזיקאים הכי חשובים, את הציירים. צ'רניחובסקי לא קיים יחסים כמעט עם אף אחד מהם. בכלל כמעט היו לו יחסי חברה מאוד מצומצמים, והוא כותב לאותה סוכנת נדל"ן, הוא כותב לה, שהיא אגב ידעה עברית אבל במידה מצומצמת, הוא אומר לה, את היחידה בעולם שיכולה להבין את השירים שלי, כן? אז תבינו מזה איזה מין דרגת בדידות בעצם הייתה לאיש הזה, כן? ששחה לכאורה בתוך הבור השומן של התרבות האירופית, אבל בעצם היה מנותק ממנו כשהוא חי בתוכו. אולי עוד משהו, כן. הניגוד המסוים בין הדימוי שהוא עמס עליו כמייצג אידיאל של יהודי חדש לבין הווייתו הפסיכולוגית, צ'רניחובסקי וביאליק התגלמו בעיני חסידי הפתרון הציוני כשתי פניה של הזהות היהודית החדשה. ביאליק, הפנייה הפנימה אל המסורת העתיקה, תוך מתן פירוש חדש לה וברירת הבר מתוכה,
והפנייה החוצה של טשרניחובסקי, הפנייה החוצה אל תרבויות אומות העולם ושאיבה מהן לצורך העשרה ופריחה מחודשת של התרבות העברית, זו שגילם טשרניחובסקי. טשרניחובסקי יפה התואר וזקוף הקומה, כפי שראו לתארו בתקופתו, יליד כפר שחזקה הייתה בו התמיעה בתרבות הרוסית, או כמו שהוא תיאר את זה, פרל לומד אוריה שלא נוסע בעול, כהגדרתו בשיר נטע זרת לעמך, נבחר לגלם את היהודי המשוחרר מתסביכים ועקבות ביחס לארוס ולכוח האלים כאחד. אבל ספק אם הוא היה כזה באמת, אבל זה אני לא יכול לנתח, כי זה ניתוח מאוד מאוד מסובך ומורכב לאורך שנותיו. כשמדפדפים בכל אחד מדימויו הקבועים, המחקר הביוגרפי מכחיש את הדימוי במידה כזאת או אחרת. היה פער בין דימויו כאדם, כאדם אני אומר, לא כמשורר, כן, כאילו סתמים, ככה הוא תיאר, שגם בכאבו ובעלבונו אינו מלעיז ואינו מדבר שרה באיש, לבין מה שעולה מכתביו וממכתביו. אלה, ובעיקר אוסף האנקדוטות הספרותיות שהוא השאיר, חושפים אדם מריר שבכעסו, שהלך והסתבר ככל שהתעמקה בדידותו בשנות ארץ ישראל, אינו חס על איש. דוגמאות אולי אפשר להגיד על פיכמן, שדווקא כתב על הדברים כל כך יפים. כן, כן, כן. הוא כתב, איפה שיש כסף אפשר למצוא את פיכמן. על קליינמן כתב דברים דומים, גם כן עורך שנתן לו במה כמעט בלתי מוגבלת בעולם. באנקדוטות הספרותיות שלו הוא יצא למסע ברוח לראש פוקו, מי שמכיר, לחשוף את האהבה העצמית המגוחכת והמסלידה בשורות הסופרים וגיבורי התרבות של התקופה. לא אביא כאן דוגמאות. אולי אני אגיד לסיכום שבטשרניחובסקי, וזה אולי אחד הדברים שבאמת, הייתי אומר, החקר הביוגרפי מלמד או מחזק, הייתה בו תרכובת מיוחדת של כפרי שמרן וחשדן עם אינטלקטואל ענק רב דעת שחובק תרבויות עולם. ובאמת יש אצלו איזה מין משהו מעניין, הוא היה בעצם אדם מאוד שמרן, הוא גם הגדיר את עצמו ככה, לא פתוח, אפילו עוין כלפי תהפוכות חברתיות, השקפותיו בנושא היהודי ערבי היו קולוניאליסטיות, אפילו קצת דוחות, דעותיו על נשים לא היו מזכות אותו באיתור כבוד מטעם הפמיניסטיות, גישתו לאומנות פלסטית הייתה אקדמיסטית מיושנת, והוא בכלל מעט להתעניין בחדשנות ביצירתם של אחרים. מצד שני, הוא באמת פסע באופן עקבי בשבילי עולם שהוא יצר בדמיונו, שבו המיתי היה עיקר ולא תהפוכות ההיסטוריה. ועל כן גם החברה המודרנית עם דעותיה החדשניות ותמורותיה, ביחסים בין העמי ובין המינים, נראו לו תפלים לעיקר הבראשיתי, שממנו צומחים ענפים נצחיים ובלתי משתנים. חשבתי לקרוא לכם אולי איזה שיר שלו, אבל אני מבין שאני צריך לסיים, אז תודה רבה.